אויזן. פרינימציה. לא מסתהל, אבל אל תראי את זה למישהו. מילה לסטוץ ביידיש. זה לא גזענות, זה חשיבה סטיגמטית. יש דמי השפה ויש את הקידם. זה יהיה מאוד מאוד יפה שאני אומר את זה לך. הידיעה. הסלאביות! נצ'י. זה האם אימא של הפיצול אישיות? איו פארדו. ולא סיפרתי את הסבור הזה לאף אחד. אנחנו נדבר בעברית. זה בעברית. תל אביבים מגניבים. ואני כזה, אתה באמת יודע יידיש? תגיד משהו ביידיש. מה אני אגיד ביידיש? מה, אני אקלל אותך? אני אצטט לך שיר? מה אתה רוצה שאני אעשה? אבל אני יכול להבין אותם. גם אני חוטא בזה לפעמים. תגיד משהו בקפקזית. זה לא עובד, אבל כן, גם זה קורה. אני אוהבת מלא מילים. יש מילים שהם פשוט כיף להגיד אותם. כמו נגיד קוואנקווה. נשמע טוב. זה שפה. המילה שפה, קוואנקווה. אני ממש אוהבת אותה. היא יפה. קוואנקווה. לא, אין שפה שאני לא אוהב, אבל יש שפות שקשה לשמוע... קשה לשמוע שפה שאתה לא יודע לאורך זמן. זה מייגע. לשמוע תיירים למשל, אם אתה נוסע באוטובוס ונוסעת, עובדת זרה פיליפינית ומדברת פיליפינית 40 דקות מאחוריך, זה סיוט. עכשיו, אין לי שום דבר נגד פיליפינים או נגד השפה, אבל זה סיוט. אני משער שאם הייתי מדבר ברוסית 40 דקות, זה גם היה סיוט, מישהו. ואם צרפתייה מדברת... יש משהו כובש בשפה הצרפתית, ללא ספק. זה גם תמיד נשמע כמו מין, או הזמנה למין, או אהבה, הכי פחות, שזה כמובן קשקוש. אבל גם כשהם מדברים על מה לקנות בסופר, זה תמיד נשמע כמו איזה כאילו משהו כזה, אבל גם זה מעצבן. Veuillez accepter, mesdames, ces quelques mots comme un hommage à votre gendre que j'admire qui crée en chaque homme un orage. מפריעה? יש. מה, צלילים מסוימים? יש מלא אנשים שמפריע להם כל מיני שפות. לא. לא משהו שמפריע לי. זה יהיה מאוד מאוד יפה שאני אומר את זה לך, אבל רוסית מאוד לא מחליק לי. מאוד לא. רוסית מפריעה לה. מאוד רוצה ללמוד את השפה הזאת? כן. אבל מאוד לא יודע. רוסית, זו שפה שכאילו, כשאתה לא מכיר, זה נשמע, זה כמו יפנית, כמו סרטים יפנים. של סמוראים? כן. לא, היפנים לא באמת מדברים כמו סמוראים. אני לא יודע. 突然仕事人間だった父が会社を辞めた。ありがとうございます。何してんの？ אבל אני יכול להגיד לך שבתאילנד, למשל, אני לא יודע תאילנד, אבל אני אעשה חיקוי גרוע. הייתי בתאילנד, ולמשל, כשתאילנדים פונים אליך, אז אומרים לך, לא, מסתהל, ואז כזה, נחמד, ואז נגיד, אתה מזמין משהו, ואז הוא מסתובב, אתה אומר, וואו, איזה שינוי, כאילו, בזה. אז אותו דבר ברוסית, שאני מדבר עם אח שלי, כשאני מסביר לו משהו. אז אני אומר לו, נו, פייתי וזמי, תקסיס מגזין, וזמי, וזה נשמע לאנשים שלא מבינים, הם אומרים, למה אתם רבים? כן. עכשיו, השאלה אם זה קשור לרוסית או לאי ידיעה של השפה. אין לי תשובה. אתה יודע לשים על זה אצבע, מה בדיוק מפריע? הצליל? הניב. יש ניב, אין לי איך להסביר לך את זה מלבד, להגיד לך, זה ניב ריבועי כזה. אוקיי. ביידיש זה מאוד מאוד עגול, בעברית זה קצת פחות עגול. זה כאילו שתי קצוות, יידיש, שני קצוות, יצא אחד יידיש מצד שני רוסית. רק רוסית או גם אוקראינית, בולגרית, השפות פולנית? הבלקן, איך קוראים לזה? הסלאביות. הסלאביות. אתה יכול להגיד מה ההבדל בין רוסית לאוקראינית? אוקראינים טוענים שאוקראינית היא השפה השנייה היפה ביותר בעולם אחרי איטלקית. איטלקית? אחרי איטלקית. אוקיי. זה מה שטוענים אוקראינים.
אני לא יודע כמה שפות הם יודעים, אבל זה מה שהם טוענים. ההבדל הוא שאוקראינית היא יותר רכה, יותר שירתית ופחות קטועה. ורוסית היא מאוד קטועה. Обіцянки та танки у радості горі, обіцяв любити, а взимку на море, дивився у очі так щиро і щиро, любитиму тебе в голоді жирі. אני לא יודע איך להגיד, אבל ברוסית יש אין את זה. זה כאילו יותר... זה מתגלגל יותר? למשל סתם, מילה נזוויסימסט. הכל כזה... אתה יכול להגיד נזוויסימסט. נזלז'נסט. כאילו, אני לא יודע איך להסביר את זה. אמרת מה אוקראינים אומרים על אוקראינית, אבל מה רוסים אומרים על אוקראינית, אתה יודע? שזה נורא מצחיק. שזה רוסית מקולקלת. שזה רוסית מקולקלת, שזה נורא מצחיק אותם. Вы хотите скандал устроить, нет? מה הדבר הכי חשוב שאנחנו לא יודעים על יידיש? יש רשימה של סטיגמות, מה אנשים חושבים עליה, שפה של חרדים, שפה של זקנים, ניצולי שואה, חווה אלברשטיין אולי, תערובת של גרמנית. חווה אלברשטיין, טוב שאמרת, כי בהרע, לשם אני בורח. אנשים לא מבינים שהמוזיקה הכי יפה בעולם, ובאמת, אני פריק של מוזיקה, אין מוזיקה יותר יפה מיידיש. סעדי במרומים, מה שאתם רוצים, אני שם על זה את כל הקצב שלי. המוזיקה הכי שמחה, הכי ממלאה, פיזית ממלאה, והכי מרגשת היא ביידיש. השירים ביידיש אני יכול לשמוע עשרות פעמים, היא שפה שנשמעת מאוד מאוד... אויזן. כאילו זה החיקוי שיעשו לך, יידיש, אויזן. זה לא זה, זו שפה עגולה, מאוד מאוד חמודה, ומאוד מאוד קלה. ילדים שגדלים על יידיש, מדברים מאוד מהר. השפה הזאת מאוד טהורה. אין לי מילה אחרת, פשוט ניסיתי לברוח מהמילה הזאת כל הזמן. אין לי בריחה, פשוט שפה טהורה. קודם כל, אמהרית זה שפה שמית. כן. שהיא מאוד דומה לעברית ולערבית. אז זה אמור להיות קל לכולם. זה ממש אמור להיות קל לכל מי לפחות במדינה שלנו. נגיד, עין, אותו דבר. לב, רס. זה מאוד דומה. מה, כל הספרות הרוסית מושתתת על עלה שצונח, דוסטויבסקי חטא ועונשו, אלוהים ישמור. יש שם תיאורים של הסוס שדוהר והעלים מתחת לגלגלי אז אתה פשוט כאילו... זה שפה מאוד יפה, מאוד פואטית, מטאפורית, שפה מדהימה, מדהימה. איזה שפות עוד היית רוצה ללמוד? ערבית, מאוד. פורטוגזית, כי זה יפה. האמת שהייתי רוצה לדעת את כל השפות. מה? לדבר עם כולם. אבל יש לך איזו היררכיה, זה סקסי, זה... ערבית זה כאילו, זה בגלל איפה שאני חיה. אני רוצה, גם גרה ביפו, אז בכלל. פורטוגזית זה פשוט נורא סקסי. זה כאילו, זה... איופרדו. יש בזה משהו כזה, זה כזה הכל ביחד. זה מרגיש לי כמו שפה שלוקחת את כל השפות ביחד, ויצאה שפה חדשה. Guardar junto a ti, sempre que eu for embora. כאילו ספרדית כולם אוהבים כזה, צרפתית כולם אוהבים. יש שפות שלא כולם אוהבים. נכון. לא יודע, גרמנית אני פשוט מבין, אז אני לא... והיא לא מפריעה לך, גרמנית? כי יש הרבה ישראלים שיגידו. גרמנית מאוד מפריעה לי, כן. כי יידיש לא יודע, יידיש זולה כאילו, לא יודע, יש לה כאילו ניב משלים שמאוד מפריע לי. ביידיש הוא כאילו, אתה אומר אותו בצורה אחת, בגרמנית בצורה אחרת לגמרי, את תביני אותה. תבין. אבל הצלילים שונים ומעצבנים. אוקיי, הגרמנית הרי בגרמניה עצמה יש מלא ניבים שהם אפילו אחד את השני. מאוד שונים, נכון, מאוד שונים. אבל אתה מסתדר עם... אבל יש לי חברים בווינה נגיד, שמדברים גרמנית ממש אחרת. או חברים גם בהולנד מדברים גרמנית אחרת. זה מלא ניבים גרמניים שחייב להיות שיידיש היא אחת הניבים, אתה מבינה? כן. זאת אומרת, היהודים פשוט סיגלו לעצמם שפה שהגוי לא יבין, והם הסתדרו ביניהם מין שפת סתרים כזאת של, כמו שאנחנו עושים בבית ספר כזה, אוקיי, רק לבית ספר נעשה שפת הבית. תכל'ס זה פרויקט מדהים, כאילו כל מה שקרה עם יהודים עם יהודים ויידיש זה מדהים. Talk Yiddish to me.
Talk Yiddish to me. Talk Yiddish to me. Talk Yiddish to me. Was? Ich verstehe nicht. יש נושאים שלא, איזה טאבו בתרבות, בשפה, שלא מדברים. בטח. כן, כאילו, אתיופים הם נורא צנועים, כזה, את יודעת, לא הייתי קוראת לזה ביישנים, אבל הם שומרים לעצמם הרבה דברים. כי אני חושבת שזה בא גם מתוך המקום הדתי. זאת אומרת, הם נורא דתיים, אז הם לא ידברו על סקס ועל מין ועל... אבל מילים קיימות, זה בדיוק כלומר, אם הם ירצו בכל זאת לדבר, הם ימצאו מילים? כן, כן. בטח. כאילו, אני מנסה לחשוב, כן, אני יודעת איך אומרים, נגיד, אברי מין באמהרית. אני יודעת. אני יודעת להגיד. אם תרצי להגיד אותם, בכיף. כן, אני לא יודעת, אם אמא שלי תצפה בזה, אני לא... קשה לי. יהיה לי מול אמא. זה דבר ראשון שנגיד, אם מישהו רוצה לדעת איזו מילה בשפה אחרת, זה מה שהוא שואל. איך אומרים, המילה הזאת היא הכי מסקרנת. כן? איזה מילה, נגיד, מסקרנת? איך אומרים פאק, איך אומרים זין, כאלה. אבל אל תראי את זה לאמא שלי. אז אני יודעת שזין אומרים כולה. כולה. כן. זה עם סיומת זה נשמע כאילו זה נקבה. נכון, אבל זה לא. אבל בעברית... אולי זה נקבה איך זה יכול להיות שזה נקבה? אני לא יודעת. זאת אומרת שבעברית, זה הכל, העברי מין של נשים הם זכר, שזה גם... אז היה. זה היה. נכון. אני מצאתי מילה לסטוץ ביידיש. אשכרה. כן. זה משהו שנגיד אני לא יכול לדעת אותו. ובסקס, אם אתה אומר לה את זה, משהו ברוסית... זה לא מגיע לסקס אם אני מתחיל עם רוסית, אבל אני אגיד לך ככה, אני חשבתי שלדבר ברוסית... תנסה. לא חשבתי שלדבר ברוסית באוזן ולהגיד משפטית ברוסית זה משהו מאוד רומנטי. אני חושבת שזה עובד, יש 146 מיליון רוסים בעולם, כנראה זה עובד. אז א', אני אשמח לחקור את הנושא הזה כמחקר, אבל אחרי כמה חודשים של זוגיות היא אמרה לי, אני מבינה מה אתה מנסה? זה לא עובד. אמרתי לה, אבל מה, זה בסרטים כל הזמן ככה, היא אמרה, באיזה שפה? אמרתי לה, לא יודע, צרפתית, לה. נגיד, כשאת כועסת, ואת רוצה שלא יבינו שאת כועסת, את תגיד את זה באמרית, או שבדרך כלל את רוצה שיבינו שאת כועסת. תלוי למי, אבל... לא, בדרך כלל אני רוצה שיבינו שאני כועסת. וזה כללות גסות, כלומר, יש את כל לא יודע, גסות, אבל גם... זאת אומרת, אני מבחינתי, יש לזה את כל המטען, כן? אבל לפעמים אני אפילו לא יודעת מה זה אומר, כאילו, אני לא מפרקת את זה למילים. מבחינתי זה מה שזה. יש דפיירגר. יש... מה זה? דפיירגר. זה נגיד, את רואה אף פעם לא... מרגיש לי כמו שידחפו אותך, שתיפול, לא יודעת, משהו כזה. אבל זה איזה פעולה. דפיירגר. כן, שמשהו יקרה לך. עכשיו, על ההרגר הזה יש מלא, זאת אומרת, שיקרה לך. יש דמי הסטפה, שזה יש את הקידם. יצירתי. יש את הקטנים, שזה דדר, מוין, שזה כזה טיפש, כזה... אין לך שכל, כל מיני כאלה. זהו, זה לא יהיה גס. כאילו, כי בכל זאת זה משהו שלמדתי אצל אמא. יש מילים שאמרתי לך שלא משתמשים בהם ביידיש פרקטית, כי אנחנו דוסים. ויש... אבל אתה מכיר אותם. ברור. כולם מכירים אותם, זה כאילו... יוצא לך מדי פעם? לא. לא? באתי להגיד שזה נשק קיום הדין, אבל זה לא נשק קיום הדין אפילו. אף אחד לא אומר את זה אף פעם. לא שמעתי את אבא שלי אף פעם. אתה מעצבני אם אני עצבני רוצה לקלל, אני אקלל בעברית, אבל אם אני חייב לקלל ביידיש, כי ההוא לא מבין יידיש, ואני עם חבר שכן מבין יידיש, וזה יהיה מצחיק אם אנחנו איפשהו ואנחנו מדברים ביידיש, אז יש
קללה ביידיש שאומרת גיינדרד, שזה לך לאדמה. זה בגדול אומר תמות, פשוט בדרך עגולה. לך לאדמה. עכשיו, לגבי אנטולי וקופה ראשית וכו', זה סטירה, זה הומור. זה חייב להיות גרוטסקי, זה חייב להיות מוקצן, זה חייב להיות מצחיק, כן, זה חייב להיות טיפה סטריאוטיפי, אבל אני דואג שלא תהיה אף קללה, בעיניי, כל הקללות שם מומרות לכל מיני ביטויים שחלקם קיימים בשפה הרוסית, חלקם לא קיימים בשפה הרוסית, אבל כי אני מבין את הקללות האלה, ואני לא רוצה שזה יהיה. ברוסית, למשל, רוב הקללות הן סביב מין, יחסי מין, דברי מין. לא, אצלנו זה ביג נו-נו. לא? ביג נו-נו. זה היה בתסריט מלכתחילה? היה, הורדנו את זה, כן. כי כשהם שאלו, אמרו, מה, אי אפשר להגיד את זה? אמרתי, אפשר להגיד את זה, וזה קללה, ממש קללה. אמרו, באמת, אבל כולם אומרים את זה. אמרתי, כי כולם לא מבינים את זה. אבל למה אי אפשר להגיד, לצורך העניין, למה אי אפשר להגיד כוס של האמא שלך, כן. אבל אפשר להגיד בליאד. למה? הרי זה קללה, זה אותו דבר, אבל בגלל שלא מבינים את זה, זה לא כאילו כמו שלי, תגל בצרפתית. לא באמת יודע מה זה אומר, וזה נשמע לי כמו איזה מילה. כן. אבל צרפתים שאתה אומר להם, אומרים, וכשאני שומע קללות בטלוויזיה, אני לא אוהב את זה. לא, אלא אם כן, יש לזה... הצדקה? כן, יש לזה כן, הצדקה. מה לאנטולי ההצדקה? אין הצדקה. בעיניי. ומה יכולה להיות הצדקה לקללה? שזה דמות של בן אדם בכלא, ש... אוקיי. לא יודע... אבל אתה יודע שכולם מקללים, בטח רוסים. כן, כולם מקללים, בטח רוסים, זה נכון. אתה מקלל? אני מקלל. כן. מאוד אוהב לקלל. יותר ויותר אוהב לקלל. ואשתי מקללת ברוסית, והכי מצחיק שבגלל שהיא לא מבינה מה היא אומרת את זה גם ליד אמא שלי, והפסקתי את המנהג המגונה הזה. סתם, לא, זה קרה איזה פעמיים. זה היה נורא משעשע. הרבה אנשים שלומדים שפות או יודעים שפות, מרגישים שיש להם סוג של פיצול אישיות כשהם מדברים בשפה מסוימת. אתה מרגיש שאתה קצת אחר כשאתה, נגיד, מדבר רוסית או עברית? כן, חד משמעית. אני חושב שאנשים שמכירים אותי, אני בעצמי לא יודע. זה באמת נקודה מאוד מעניינת שאני חקרתי לאורך השנים, ואני בעצמי מרגיש את השינוי באישיות שלי. כן. ברוסית ובעברית, ואני לא יודע למזג ביניהם. ככל שהזמן עובר, אז אני מוצאת את האחד הזה שמחבר את הכל. אבל היו תקופות זאת אומרת שממש הדמות, זו דמות אחרת. יש את הדמות ששרה בעברית, שהיא דמות אחרת מזאת ששרה באנגלית, ודמות אחרת מזאת ששרה באמהרית. וואו, זה לא רק פיצול אישיות, זה... סתם ראיתי אתמול קטע של שחר חסון, כי זה מה שאני עושה בחיים, יושב ביוטיוב, ושחר אומר שם שהוא הבין שהוא יודע אנגלית כשהוא חלם באנגלית. זה מה שהמורה שלו לאנגלית אמר. החיות שלי ספרו ביידיש מתוך שינה גם. ואני עברית, זו השפה הראשונית שלי. וכשאני צריך לדבר ביידיש, בכל מיני סיטואציות שאני... מול אחיינים שלי לא, כי זה תמיד יש את הבריחה לעברית וזה הכל בסדר. אבל כשאני צריך לעמוד, נגיד, מול אנשים ולדבר איתם ביידיש, זה קרה לי כמה פעמים. אני מאוד בן אדם שונה. את יודעת להסביר מה שונה ביניהם? מה בדיוק שם? במילים? כן. בתחושה בטוח את מכירה את זה, אבל... כן. תגיד, זאת ששרה באנגלית, מה היא? היא from the hood. היא קולית? היא קולית, היא מגניבה, היא משם, היא מארצות הברית. כל מה שאנחנו חושבים על התרבות השחורה באמריקה, אז זה זה. ובעברית, מה היא? אז בעברית, לדעתי, בגלל שהחינוך המוזיקלי הישראלי פרופר שהיה לי, הוא היה בלהקה צבאית, אז זה כזה להקה צבאית. אז זה לא קול, אבל... זה לא קול, זה כזה, לא יודעת איך לקרוא לזה, ממלכתי, מסגרתי. להשתייך גם כשכואב, להמשיך ולחייך. כן, ואני יודע להסביר בדיוק מה שונה. השפה שלי עדינה הרבה יותר. יש לי, אני לא איש בוטה או גס רוח בשום צורה, אבל העברית שלי מאוד, מאוד ישראלית, מאוד חילונית אפילו. אוקיי. והיידיש שלי היא לא חילונית, כי אין יידיש חילונית. אז השפה שלי מאוד נקייה, מאוד עדינה.
אוקיי. אני לא בהכרח אוהב את זה, כי העברית שלי היא אני. זאת אומרת, אני סגלתי את זה לעצמי, את הסגנון דיבור. אתה חושב בשפה שבה אתה פונה לבן אדם שאיתו אתה... אני מאוד אוהב לדבר עם עצמי. כן. כן. בקול רם גם. עצרו אותי ברחוב פעם. ובדרך כלל זה באיזה שפה? תלוי מי אני מדבר. אוקיי. שאם אני מדבר... לא, באמת. אם אני מדבר... לא, באמת. אם אני מדבר, נגיד, אני מאוד אוהב לריב עם אנשים, עם עצמי. אוי, אני פשוט... כמה יש לך שם ש... המון. אני יוצא מהבית ב8 בבוקר, במקרים הטובים, ומשם מתחיל הטרלול של 2020, אני חוזר בערב לימי הביניים, וממש כיף לי עם זה. אני כל היום מתגעגע לזה. נשמע כיף, כן. כן, זה מאוד כיף, זה קצת פיצול אישיות, לגבי מה ששאלת קודם, אבל מה זה קצת? זה האמא של הפיצול אישיות, אבל זה בסדר. מפריע לך שאנשים אחרים מדברים לידך בשפה אחרת ואת לא מבינה? זה לא מפריע כמו שזה קצת לא נעים, כי הייתי רוצה לדעת על מה הם מדברים. זה לא נעים שמדברים. שאתה בן אדם היחידי בחדר שלא מבין מה אומרים. זה קצת מבאס. זה קרה לך שדיברת עם מישהו לידו שלא הבין את השפה, נגיד בעברית כשאת בחו"ל? זה קורה מלא. חבר שלי יצא עם מישהי שלא ידע יידיש, והיינו מדברים מלא בינינו כדי שהיא לא תבין, לא בקטע של לרחל עליה, אלא בקטע של עוד דברים שאנחנו צריכים לשמור בינינו, או דברים שפשוט עדיף שמישהו אחר לא ישמע אותם. אני והרכב שלי, אנחנו נוסעים ביחד, ואנחנו לפעמים, אתה יודעת, גוש שלם באוטובוס, או ברכבת, או במטוס, מדבר עברית, וכל השאר לא מדברים עברית. זה קורה לנו הרבה, ואז אנחנו, אתה יודעת, אפשר לרחם. בדיוק. להסתכל עליו, הוא שם, מה הוא עושה. עשית את זה? ממש לידו, בן אדם לידך, ואת... בטח, זה קורה מלא פעמים. בדיוק בגלל זה לא נעים לנו כשמישהו אחר עושה לנו את זה, כי אז אנחנו אומרים, מה הוא אומר עליי? אז אוטומטית, הבריחה שלך היא למקום שאתה יודע שהוא שם, שזה לא יפה. אני לא נעלב מזה, כי אני רגיל, אני יודע שזה נשק, אבל אני רואה שאנשים נעלבים מזה לפעמים. ולא סבבה, לא קול, אבל תלמדו יידיש, אני לא הולך להפסיק עם זה. ישבתי עם חבר שלי, יש לי חבר טוב, קוראים לו וסילי, ישבנו בפאב בתל אביב, בקינג ג'ורג', וישבנו ודיברנו ברוסית. אז הערב התחיל מזה שהגיעה מלצרית ושמה לנו תפריטים ברוסית. עכשיו, אין לי בעיה, אני קורא רוסית, רק הייתה לי שאלה למה. למה בתל אביב שמים לי תפריט ברוסית, כאילו באמצע, כאילו לא ביקשתי. אוקיי, אבל זרמתי, כי אני יודע רוסית, אז זה. רגע, נעלבת כאילו שהיא שמה לך ברוסית? לא נעלבתי, אבל זה, לא נעלבתי, אבל זה בול, זה לא יודע, זה לא גזענות, זה חשיבה סטיגמטית. הנה הגיעו שני רוסים, אנחנו עושים להם תפריט ברוסית. אז זה נשק אדיר. למרות שאני רוצה שהרבה ישראלים ידעו יידיש, אני מבין מה הערך של לדבר שפה, שהיא שפת סתרים, מה שקרה שפת סתרים. אז אנחנו יושבים ומדברים ברוסית. ואז שני החבר'ה שיושבים, אני שומע אחד אומר, וואי, אני לא יכול לשמוע יותר את השפה המגעילה הזאת. השני אומר, כן, זה קשוח, אחי, קשוח. ואותי זה כל כך הצחיק. ואז באיזשהו שלב הגיע מלצית ואמרתי לה, אפשר חשבון? הוא אומר, אתם ישראלים? אמרתי לו, כן, אחי, מה חשבת? הוא אומר, לא, כי דיברתם ברוסית, אז אמרתי, כן, אחי, אפשר לדבר ברוסית. הוא אומר, לא, בדוק, מה קרה? בטח שאתה יכול לדבר ברוסית וזה. לא יודע שלפעמים יש פדיחות. אני זוכר שהיינו בירושלים, היינו ילדים קצת לא ילדים טובים, ילדים מציקים כאלה, והיינו אומרים לכל מיני אנשים שלא יודעים יידיש, מצביעים על השעון כזה ועושים, ון פייגרסטה, מתי אתה מתפגר? ולא יפה, מאוד מאוד לא קול, לא, אל תלמדו ממני. ויום אחד חברמן כזה, עשה את זה, וניגש למישהו שאני נראה אפילו, לא רק לא חסידי שמדבר יידיש, הוא נראה מזרחי על גבול הדתי-לאומי. והוא אמר לו, ון פייגרסטה, והוא ענה לו ביידיש. הוא אמר לו ביידיש, דקה אחרי אבא שלך. המינות נורדאין טאטן. ואני זוכר את זה כטראומה. זה היה מפחיד.
אני חושב שמאז לא עשיתי את הדבר הזה, ולא סיפרתי את הסיפור הזה לאף אחד לדעתי. זה סיפור שהפחיד אותי, כי אמרתי, אתה לא יכול לדעת, הוא איפה נולד, בדיוק. ומה הוא יודע. מילה לבנים, היא קיימת באמהרית? בטח. איך אומרים את זה? יש פרנץ'. זה פוגע? כלומר, זה מילה גנאי או שזה ניטרלי? זה ניטרלי נראה לי, ויש נץ'. אוקיי. נץ' זה, יש את נו, אפר, נצ'י נץ'. נצ'י נץ', זה בדיוק זה. נץ' זה... אז זה נשמע חמוד, זה לא נשמע. זה לבן. לא, הוא הפך את זה לחמוד, זה לא חמוד. כאילו, זה לא כללה, אבל זה גם לא חמוד. זה נץ'. זר לבן. כן, בדיוק. עם דגש על לבן. דגש, מה זה דגש? זה המילה לבן. אם את רוצה להגיד על משהו שהוא זה, אז זאת אומרת נץ'. כאילו, לבן. זה לבן. זה כמו ש... נכון, צ'ורנה זה שחור? כן. אז את יכולה להגיד את זה גם על עלה, נכון? אם העלה יהיה שחור, אז תגידי... כן, זה הצבע. אז בדיוק, אז נץ', זה זה. כן, לצ'ורני גם יש קונוטציה שלילית. נכון. כן. שזה לא צבע. אבל זה צבע. אבל זה צבע במקור של זה. אז ככה בדיוק עם נץ'. המילה גוי. יש לה קונוטציה שלילית. מאוד. היא מילה שיש בה רק קונוטציה שלילית בעיניי. אני לא מגדיר במילה גוי אדם שאינו יהודי. לא, איך אתה מגדיר? יש לי שריטה נוראית עם זה. א', אני לא חושב שיוצא לי להגדיר מישהו שהוא לא יהודי, להגיד על מישהו, אתה לא יהודי, לא קורה. אבל גם אם כן קורה, גוי היא מילת לעג לחבר שלי. אני אגיד לחבר שלי, איזה גוי אתה. אני לא יודע, זה אני, זאת לא הגדרה שקיימת, לא קיבלתי אותה ממישהו, אני פשוט חושב שזה נכון יותר. במקור היה לה משמעות אחר, נכון? כן, גוי זה עם. זה עם פשוט. עם, המילה עם, גויים זה עמים. לא. כולנו, שוב, מה זה כולנו? זה מה שאני מאמין בו. כולנו גזענים, יום-יום, המטרה של כולנו להילחם בזה. לאפיפיור יש אקאונט, יש לו טוויטר שהוא מפרסם ב9 שפות. טוויטר הכי פופולרי שלו. הוא עצמו? כן, הוא עצמו. הוא בעצמו כותב? הוא יודע שפות, ואז... ממש משועמם. ואז הטוויטר הכי פופולרי שלו זה בספרדית. אתה מפרסם בשפות שונות? לא, אני מפרסם רק בעברית. כי? כי אני מתבייש ברוסית שלי, למרות שהיא טובה. כן. אבל אני לא אכתוב היום מאמר ברוסית, או כתבה, או יותר מסטטוס בפייסבוק, אני לא אכתוב, כי אני לא יודע, לא זוכר את כל הפסיקים יש ברוסית הרי אין ספור כללים של פסיק, שמיק, איפה זה, איפה פה. זה משהו שחבל לי עליו. אני מת לשתף הרבה פעמים בפייסבוק, בטוויטר, באיפשהו, שירים ביידיש שאנשים יבינו. אני מדי פעם עושה את זה ומצרף תרגום בסיסי, אבל מאוד מאוד, לך תסביר לאנשים משהו על השפה שהם לא מבינים בכלל. אז שפת אם היא? רוסית. אבל לא למדתי אותה כשפת אם בבית ספר. אוקיי. למדתי אוקראינית. ורוסית למדנו כשפה זרה. כן. פעם בשבוע. והמורה שלימדה רוסית כשפה זרה, הייתה אותה מורה שלימדה 40 שנה לפני כן רוסית כשפת אם. שפת אם שלי עברית, אבל כל האחיינים שלי, שזה 70, מדברים יידיש, שפת אם. אוקיי. באיזה גיל התחלת לדבר יידיש? סיפרו אותי, השאירו לי את הפאות, בגיל 3 עושים חלקה, וחלקה זה תספורת ביידיש, וכשאתה מסתפר בגיל 3, בעצם שולחים אותך לבית ספר. אז אנחנו הלכנו לחיידר שלמדו בו ביידיש, אז אנחנו באנו ממקום שדיברו בו 100% עברית, והעברית הייתה חשובה שתקנית, כאילו. הייתה לסבתא שלי שריטה כזאת בעניין, פשוט הגעתי למוסד שלומדים בו ביידיש, וכל הילדים שסביבי בכלל לא אמרו אבא ואמא בבית. הם אמרו טאטי וממי, או טאטה ומאמה, ופתאום מצאתי את עצמי באיזה... אני זוכר שאמא אחת שאלו אותי, מה אתה אומר אבא ואמא בבית? זה היה מין הלם כזה, זה כמו שישאלו אותי בתל אביב, מה, אתה מדבר יידיש? זה היה שתי עולמות כל הזמן. אמא שלי מספרת שבגיל 6 אני אמרתי לה, מספיק. זאת אומרת, בחרתי, חשבתי שאני צריכה לבחור או זה, כי זה בלבל אותי, לא הבנתי מי אני. והיום אני יכולה להגיד לך שאני, באמת יש
זאת אומרת, אני לא דוברת את השפה, אני לא מצליחה להבין איך היא אומרת לי בכלל שדיברתי... עשית פה מאמץ לשכוח את השפה. כן. טוב, גם שפה זה אימון. אם אתה לא מדבר את זה, זה הולך. ואיך זה היום? אז עשיתי סיבוב, זאת אומרת, בגיל 6 אמרתי לה לא, ואימא שלי, דרך אגב, היא רצתה. היא רצתה לדבר איתי בעברית, כי גם היא רצתה ללמוד עברית. אז היה פה... אינטרסים. אימות, מאמץ משותף, מה שנקרא. סיוט. שם המשפחה שלי מאוד פשוט, סטיופין. כן. הסתבר לי בשנת 99, כשעליתי לארץ, שזה לא פשוט בכלל. זה ממש היה, ועודנו, הסיוט של חיי. אסתר, זה שם ישראלי. נכון. היה לך שם אמהרי במקרה? לא. קודם כל, אני רוצה להגיד שיש את אסתר גם באמהרית. באמת? אז אומרים את זה אסתר, אבל זה אותו דבר, זה אותו שם. בדיוק עכשיו שנכנסתי, אז הוא הזכיר את הזמרת המוכרת מאתיופיה, אסתר אווקה. שהיא לא יהודייה, אבל קוראים לה אסתר. אסתר זה נשמע מגניב. נכון? ומה עם השם? מה עם השם? זה לא השם, נכון שקיבלת? זה לא השם שקיבלתי בילדותי. אני רציתי להיות, בכיתה ב', אני רציתי לשנות את השם שלי לקווין. כן. אני רציתי להיות קווין סטיבנסון. לא יודע למה. אבל מה היה? השם האמיתי, השם שאיתו נולדתי, שנתנו לי הוריי, היה קונסטנטין. נו, אם קוראים לך קוסטיה, אתה מגיב. בוודאי. היום. כן. כן. לא, מה? לא, מה זה מגיב? אני לא החלפתי שם, אני הוספתי שם. ואמא שלך? ורציתי להחליף שם. רציתי להחליף, לא רציתי להוסיף, רציתי להחליף. אבל אז שהגעתי בגיל 16, אני לא זוכר, מתי, למשרד הפנים, פתאום הבנתי שאני לא רוצה להחליף, אני רוצה להוסיף. ואיך אתה מציג? לפי מה אתה בוחר? יש לך עכשיו... לא, אני תמיד מציג את עצמי כדניאל, אבל האחים שלי ואימא שלי קוראים לי קוסטיה, תמיד. כן, זה מצחיק, השם משפחה שלי, הוא גם, הוא לא רדה, הוא רדה. אז זה בעצם אסתר רדה. וואו. וזה, בעברית זה אסתר רדה. אז משהו קרה שם בדרך. היי דיה. היי דיה. עדיין יש לי בעיה עם זה. אוקיי. עדיין יש לי בעיה עם זה. אני אגיד לך ככה, עכשיו כשאני מראיין בעצמי בפודקאסט שלי אנשים, בתוך כדי לפעמים שאני שואל שאלה, או אני מבין שאני טועה, כי זה כל כך לא מושרש בראש. זה קטע, כי... מה? כאילו עם שלם. כן. שמשגר חלליות. כן. ומפתח פצצות אטום. כן. מסתדר בלי הידיעה. כלומר, ממש לא חובה. למה אני תמיד כשאני מנסה להבין, יש פה היי, אין פה היי, למה צריך אותה? אבל תחשבי שאותו עם הזה שמסתדר בלי היי, הידיעה, מתמודד עם דברים הרבה יותר קשים מזה, כמו למשל 7 הטיות של שם עצם, ושל שם תואר, ושל שם פעולה. כפול 3, שזכר, נקבה. וזכר, ונקבה, וגוף שלי. כאילו, אם אתה מעמיס על התלמיד המסכן הזה בכיתה א' גם היי הידיעה, אני פשוט לא יודע אם הם יעמדו בקצב, כי בכיתה ה' אתה כבר מתחיל ללמוד פיזיקה. מילים, נגיד, שקיימות רק באמהרית? יש כאלה? בטח. נגיד, יש איזה שיר שאני שרה, ננו ני, אז שם אומרים, ננו ננו ני, כאן שאלן גודאי. אז אומרים לי, מה זה אומר, גודאי? וזה... לא יודעת להסביר, זה... לא יודעת. אני מבינה את זה, אבל אני לא יודעת להסביר את זה. זה חפץ? לא, זה... רגל? חיות, זה החיים, זה התמצית, זה ה... ויטליטי כזה? כן, ההפעלה. משהו כזה, לא יודעת להסביר. אני חושב שהמילה אווירה לא קיימת. כאילו, הוואי, מבינה מה אני אומר? המילה הזה, מה שקורה פה לא קיים ביידיש. וייב כאילו? לא וייב. הוויה. הוויה, אוקיי. אין לי תרגום למילה הזאת. בוא נמצא מילה שחסרה לך ברוסית. היא קיימת בעברית. ברוסית? ואין את זה ברוסית.
לפרגן. יפה. אין מילה כזאת, כי רוסים לא מפרגנים, סתם. והפוך, מילה שחסרה באמהרית, כלומר, יש את זה בכל השפות. אין את המילה לא. אין מילה לא? לא. ואם את לא מסכימה, איך את אז אומרת? זה תמיד השלילה של מה זאת אומרת, יש מילה... זה מטורף. את לא יכולה להגיד לא? לא. אין לא, אין כאילו את המילה לא. יש את נגיד, אני מנסה להסביר. אני לא יודעת איך להסביר את זה אפילו. את רוצה לאכול, ואת לא. מה תגידי? אני יכולה להגיד, אני לא רוצה. עם הפועל זה עובד. כן, אבל אין לא כמילה, זאת אומרת. וואו. וואו. יש משפט ביידיש שאת אומרת ליהודי, שהוא יהודי, הוא אפילו לא דתי במיוחד, או שהוא לא איזה עושה חסד גדול, אבל יש בו מין רצינות יהודית כזאת, ותגידי עליו, ארלך העיד. על אישה תגידי, ארלך העיד עיני. ארלך זו מילה שאין לה תרגום. זו מילה מאוד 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 מרימה. היא כאילו ההייליסט של המחמאות. את תגידי על יהודי שהוא ארלך העיד, זה מאוד מאוד מאוד, אפילו לא יחמיא לו, זה ירומם אותו. יש לי סיפור על פושקין. שהוא אתיופי. זה מטורף. נכון. אני בשוק, עדיין, כי הוא הגאון הרוסי הלאומי, הוא הגאווה הלאומית של רוסיה. נכון. ומסתבר שהוא עכשיו רוקסטאר באתיופיה, ויש לו עכשיו אנדרטה. באמת? כן, את זה אני לא ידעתי. אני רק ידעתי שהוא אתיופי קצת. כן. איזה קטע, מעניין. אני גיליתי את זה ממש מזמן, נראה לי שהייתי בגיל ההתבגרות. איזה אימא רוסייה של איזה חברה אמרה לי, את יודעת שפושקין הוא השיר הזה, ואז היא סיפרה לי שיש לו גם טלטלים, הוא נראה אתיופי בכלל. ככה אני גיליתי את זה. אין לו גם יחסי ציבור בחול, או בניגוד לדסטויבסקי וזה, הוא לא כל כך מוכר. הוא לא כל כך מוכר. כן, אני הכרתי אותו שוב, רק בגלל הסיפור שהוא אתיופי, כן? רק בגלל זה. בסדר, אז יש לנו את פושקין. כן, לגמרי. את זה ואת הזרות במדינת ישראל. שתעשת סדרה מדהימה, כתב אותה מישהו שאני מאוד מאוד מעריך, והוא לא דיבר יידיש מהבית. ואם הוא היה יודע יידיש מהבית, הוא היה חוסך לעצמו יועצים על הסט, וחוסך לעצמו פדיחות כאלה ביידיש. למרות שאני, עכשיו היה את אנאורתודוקס בנטפליקס, אני ראיתי את אנאורתודוקס, שום דבר שם לא אמיתי, שום דבר שם לא קרוב לאמת, וכל כך התמוגגתי על כל שנייה של צפייה, כי אני לא צריך שזה יהיה אמיתי. בשביל שזה יהיה אמיתי, אני אצא לרחוב ואני אדבר עם אנשים, למה אני צריך? הם כאילו מדברים שם על החסידות סאטמר, שזו החסידות עם הכי הרבה יוצאים בשאלה אי פעם, כאילו. כן, אבל זה הביא יידיש לנטפליקס. זה הביא יידיש לנטפליקס, לפניי, וזה מדהים, הצפו בזה מלא אנשים, ואני מבסוט רצח על הסדרה הזאת, ואני מבואס שזה קורה עכשיו בקורונה, שזה לא יכול לפרוץ ביותר גדול, שהם פשוט הסתובבו בעולם השחקנים ויתנו קצת מהקסם הזה. אבל סדרות וסרטים שנתנו להם להיות ביידיש, ונעשו בצורה לא לועגת, אני בעדם, חד משמעית בעדם. ואתם הייתם חכמים. זה אנחנו חכמים, אין מה לעשות. לא, זה לא. אתה יודעת, יכול להיות שזה מיתוס, כי נגיד יש עמוד בפייסבוק, דווקא זה לרוסים, רק רוסים שם, ואת לא רואה מילה כתובה ברוסית. מילה, אין. באמת? אין. אבל אני חושבת שהם... מה זה הדף הזה? רוסים מילאים הם מתנסים. וזה כתוב ברוסית או בעברית? בעברית. אוקיי. ותיכנסי לשם, ואין. כלומר, המאבק היה על הזכות, לא באמת על... ויכול להיות שהיא באה... לא, גם אני אגיד לך, איך הם יכולים להיות מתנסים ועילאים, על מי הם התנסו אם זה לא יהיה כתוב בעברית. אני צריכה להבין את זה כדי שתתנסי עליי, את מבינה? אם אני לא מבינה, זה לא קיים. אז אולי זה... שידעו. שידעו שיש רוסים שמתנסים ועילאים. אין לנו במרחב הציבורי אנשים עם מבטאים, כי זה זרות, וזרות מאוד מאיימת על החברה הישראלית, ולכן ככל שיהיו יותר אנשים עם מבטאים, ויש לנו את הנציג שלנו, שגם הוא הפך לנציג, סמיון, אפשר לאהוב אותו, אפשר לא לאהוב אותו, אפשר לכבד אותו, לא לכבד אותו, לחשוב שהוא ככה וככה, אבל אם את מוציאה אותו מהמשוואה, מי נשאר?
מי נשאר בפריים טיים הישראלי? ראונו טגניה? יש גנים שהם רק של רוסים. יש דבר כזה. יש שכונות שלמות בבת ים, באשדוד, שהם ממש רוסים שולטים בהם, זה כאילו, הכל כתוב ברוסית בחנות, הכל כתוב בשילוט. אולי צריך להתחיל באמת לפתוח גנים באמהרית. זה מעניין, כן. זה הרי מתחיל שם. מתחיל שם, זה ממש מתחיל שם. אפשר לקרוא לזה גזענות, אני לא חושב ככה. כן. אני חושב שזה פחד מזרות. כי ישראל, להבדיל ממדינות גדולות בגודל ובהיסטוריה שלהם, ישראל מדינה צעירה, וישראל זו מדינה עם תודעת הישרדות. לא צריך להסביר, זה מובן לדעתי, גם בגלל ההיסטוריה, גם בגלל שואה, גם בגלל מלחמות, גם בגלל שכנים, גם בגלל המצב הפוליטי, ולכן כל דבר שהוא לא ישראלי מובן, אז נשאלת השאלה, האם אתה משלנו או אתה נגדנו? והזרות הזאת היא מאוד מאיימת, ואני, בגלל שאני מבין את זה, אני לא כועס בקטע של לא, ההפך. השפה הזאת הולכת ונכחדת. כן. זאת אומרת, נס שאנחנו מתרבים כדי שיהיה מי שידבר אותה. והמחסור בה הוא בהפריה. כל שפה צריכה גם הוגים, וגם סופרים, וגם משוררים ברמה הבסיסית שלו, שיר מוזיקה. אבל יש לה. ליידיש אפילו יש אקדמיה בניו יורק, נכון? כן. כל פעם שיש איזה סמיון בפריים טיים של ערוץ 12, 12, whatever, ולא קרה כלום, נכון? הנה, הוא יושב שם והוא מדבר, ויש לו מבטא, ואף אחד לא מת. וכולם מבינים אותו, הוא איש מצחיק, וסבבה, וזה עבר. אז יכול להיות שיום אחד תהיה איזה מגישת חדשות עם מבטא. יכול להיות. או הייתה אתיופית. אחת. נכון, הייתה אחת. טטיאנה, נכון, היא לדעתי לא הייתה רוסייה, היא הייתה לדעתי משהו, אם אני לא טועה, יוגוסלבי או... אז הייתה עוד אחת. הייתה רוסייה, זוכר. בשנות ה-90, אבל היה לה מבטא והיא לא... אבל נכון שזה מוזר של1,100,000 או 200,000 רוסים, הייצוג שלהם במדיה הישראלית הוא אפסי. זה מוזר, זה מה לשאלה. כן, ולעצור את גיל 6 שלי, כמו שאני באתי ומרדתי, אז לעצור אותי. לא, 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 את ממשיכה ללמוד, ככה. כן. כלומר, את אומרת את זה, היה רגע עכשיו שאת מצטערת על זה? בטח. כן? כן. טוב, עשיתי את זה כי הייתי צריכה לשרוד, הייתי ילדה. ככה זאת הייתה התחושה שלי, זה היה ההישרדות שלי. אבל לגמרי מצטערת שאני... מה זה? זה עולם, זה עוד עולם, כי שפה זה עולם. זה כניסה להכל. כן. נכנסת דרך שפה, לכל לעומקים. ממש. ויש לי את זה נגיעה, זה לא... יש לי כאילו יש לי מפתח, אבל רק לפואיה, כאילו עוד לא לכל הבית. בן זוג שלך, הוא חשב פעם ללמוד אמהרית? נגיד... לא. לא? הוא גם לא חשב ללמוד מרוקאית ואלג'יראית, שמשם הוא בא. לא, גם צרפתית, שזה עוד איזה חלק, כאילו סבתא שלו מדברת צרפתית, גם את זה הוא לא חשב ללמוד. אשתך לעתיד, חייבת לדעת... יידיש? יידיש או עברית, או... יש שפות ש... יידיש או עברית בטוח היא רוצה לתקשר איתי. אני לא יודע אם היא חייבת לדעת יידיש, אני חושב שהילדים שלי ידעו יידיש, וידברו יידיש, והיא תלמד. זאת אומרת, זה קרה לי עם איש גיסה אחת שלי שלא ידע מילה יידיש, ולימדנו אותה, אני זוכר בתור ילדים ישבנו עם גיסה, זה היה מאוד מאוד כיף, כי זה היה לא הרבה שנים אחרי שאנחנו למדנו, אבל אני למדתי בגיל 3, נכנסתי לבית ספר, אז עד גיל 6 נגיד למדתי יידיש, מגיל 7 לימדתי אותה. וזה מאוד מחזק אצלך את הידיעה גם, כשאתה מלמד. אין לך חופש ביטוי כשאתה צריך לענות על שאלות על אשתך. אלא אם כן אתה אדם מאוד אמיץ, ואני מטבעי לא. אני גם לא רוצה שזה יפגע בתהליך הלימודי שאני פתחתי. אני מאוד רציתי שהיא תלמד רוסית. מה, לחצת? כן. אז למדתי בגיל צעיר, יכלתי ללמד בגיל צעיר, ואם אני אוכל את הילדים שלי בגיל צעיר ללמד את התרבות הזאת, שהיא תרבות, זה לא יעזור כלום. כל ספר שהם יפתחו מחר, ספר יהודי,
ופתאום הם יראו איזו הגה שלפני 200 שנה על הדברים שרש"י אמר, היידיש תעזור להם. ולמרות שהיא לא הגותית וספרותית ואקדמית. זו יידיש שהם צריכים לדעת, הם צריכים לדעת כי אני אגיע לאחיינים שלי והם ידברו איתם והם ידעו יידיש, או זה פשוט בעיניי זה גם נורא יפה. היא שפה נורא יפה לילדים. אני ישראלי, דובר רוסית, ואני מאוד אוהב את התרבות הרוסית. אני לא מרגיש קשור לרוסיה כמדינה, או לרוסיה כעם. אני אפילו לא יכול להגיד ב100% שאני מבין אותם. היום. אני לא מדבר על ספרות, זה אני מאוד אוהב. ספרות, תרבות, מוזיקה, מאוד אוהב. אבל כעם, היום, ב-2020, אני לא בטוח שאני והם אותו דבר. כי זה שאני יודע רוסית והם יודעים רוסית, זה לא עושה אותנו אותו דבר. אנחנו, באמת, זה מדינות כל כך שונות. אבל רוסית כשפה, כנושא איזשהו, אני נשמע פלצן מת, איזשהו גנום תרבותי, את זה אני מאוד אוהב. ואת זה הייתי רוצה לתת לילדים שלי. אוקיי. ובשביל זה היא צריכה ללמוד רוסית עכשיו. ואת זה נתתי כאיום, שאני אלמד אותם, והיא לא תדע. ועכשיו עם הילד שלי, אני לא מדברת איתו באמרית, כי אני לא רוצה לקלקל אותו, כי אני לא באמת יודעת. אבל אמא שלי מדברת איתו, שזה מגניב. קשה לי לפנות לילד קטן בעברית, כי התרגלתי שהאחיינים שלי, שהם הרבה, אוקיי, הם תופסים לי חלק מאוד גדול בחיים. תחילו שרק לזכור את השמות של 70 ילדים. כאילו זו משפחה מאוד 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 גדולה, שהיא כל הזמן סביבי, אני גר איתם, והם מדברים יידיש. אז לפנות לילד בעברית, מוזר בעיניי. יש מילה שאמא שלי אומרת על ילדים, אף אחד לא משתמש לדעתי במילה הזאת, שהיא תרגום למילה טהור, אייליג, ואמא שלי אומרת על זה על ילדים, כי לילדים אין מה לעשות, יש להם משהו טהור בפנים, משהו שעוד לא נפגע מהגועל נפש, וזו מילה כל ילד שאני רואה, אני מת להגיד לו את זה. ולא משנה מי הוא לא משנה אם הוא דתי, אם הוא יהודי, אם הוא מי הוא ומה הוא. פשוט זה משהו שזה כאילו מזדקק לך לעולם מאוד מאוד טהור. אני לא יודעת איך, את יודעת, איך מרוקאים עכשיו ילמדו מרוקאית, אני לא יודעת, אבל נגיד, אני רואה חברות שלי שהן הולכות ללמוד, לקרוא ולכתוב באמרית. כן. איפה אפשר באמת? יש פרטי כזה, כל מיני, לא איזה משהו מסודר. אני יודעת שבאוניברסיטה יש לימודי, זאת אומרת, אם אתה כבר מגיע מוכן, אז אתה יכול ללמוד שם. ואני רואה גם, אתה יודעת, יש איזושהי חזרה כזאת, ברדיו אפילו, מוזיקה, אז התימנים שרים בתימנית, והמרוקאים שרים במרוקאית, וגם אני אפילו עצמי שרתי באמהרית. זה כן קורה. אני מאמין שאי אפשר לחייב מישהו ללמוד. כאילו, אי אפשר ללמוד. צריכה להיות איזושהי מוטיבציה פנימית. ואז איכשהו היום, כשאומרת, טוב, אני יושבת על רוסית, אני אומר, מה שבא לך, לא חובה. אז היא אומרת, מה? זאת אומרת, מה, את לא עושה את זה בשבילי. ואז אני מנסה כאילו לעבוד עליה, לגרום לה לחשוב שזה בעצם, שזה בא ממנה. כן. שהיא החליטה. היא קונה את זה? לא. לפעמים היא משתפת פעולה. אבל היא נהנית לפחות, היא... אני חושב שכל בן אדם נהנה מההצלחה. מצליחה? כשזה מצליח, כן. יש לה גם קטע שזה מצחיק, היא מצליחה לבטא דברים שלחך הצברי מאוד קשה לבטא. כמו מה? היא מצליחה? כן, זה נורא מצחיק אותה. זה נדיר. היא לא מבינה שהיא מצליחה. כי כשהיא אומרת מי, אני אומר לה מי. ואז עושה לי מי. בדיוק, היא אומרת, כאילו, למה שמישהו ידבר ככה? מי. מה זה אומר? זה מילה או אנחנו? מי. זה מילה? כן, אנחנו. מי. טוב. אוקיי. יש פה פיל או פיל? זה 3 מילים שונות? דה? אוקיי. פיל. זה אחת מהן. פיל. בואי נעשה עכשיו ארוכה. אוקיי. יש שם איזה 17 אותיות. זה סך הכל יזם. אוקיי? предприниматель. מה זה אומר? יזם? יזם?
предприниматель. פרינימציה. פריט פרינימציה. טוב. פרינימציה. приниматель. מציל. Да. יש לו בשר. רכה. רכה. חברה שלי, היה לה איזה משחק שהייתה עושה לי, לא, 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 לא. כאילו, יש לה כמה למדים, נכון? יש כאילו... נכון. יש למד רכה, יכול להיות לה, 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 בדיוק. ויכול להיות לה, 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 לה. שתיהם נשמעות לי אותו דבר. יא. יא, יא, לא, לא, לא. זה מצחיק. פריט פרינימציה. וגם הזיכרון. יפה שזכרת. יפה, יפה. ממש. מה? כס בכס. כן. כולל, בגרוע. תהדלת. כס בכס. תגידי. כס בכס. לא, כס. כס. הנה, נכשלת על ההתחלה, מה אני אגיד לך? בצליל הראשון. נכשל. אצלה זה קורה. הנה, הוא מביא את זה. יופי. כס, אז כל המשפט. כולל. בגרוע. טוב, תהדלת. תהדלת. יואו, טוב, טוב, טוב. טוב. אוקיי. עכשיו, מה הוא אמר? לאט לאט, גם הביצה תלמד ללכת.